מועקות נפשיות. שאלה שנשאלתי, מה לעשות כאשר יש לאדם מועקה נפשית? מה זה מועקה נפשית? האדם קם בבוקר ומרגיש סוג של מועקה, מרגיש בתוכו שלא טוב לו, מרגיש סוג של דיכאון פנימי, סוג של ייאוש פנימי, בן אדם מרגיש רע, מועקה, בן אדם לא יודע להסביר מה, ממה רע לי, בן אדם רע לו, פשוט בן אדם מרגיש רע לו, בלי סיבה, לא יודע למה רע לו. והשאלה הנשאלת זה בעצם מה עושים כשיש לאדם מועקה נפשית. עכשיו אני רוצה להגיד איזה דבר. בעיקרון, מי שיחפש, יש בעולם אלפי שיטות, מיליוני שיטות, מה לעשות כשיש מועקה נפשית. יש אין סוף שיטות מה לעשות כשיש מועקה נפשית. ובעצם אני לא רוצה לחזור על כל השיטות הידועות והמוכרות, הידועות יותר והידועות פחות של מה לעשות כשיש מועקה נפשית, אלא אני רוצה לתת איזו פרספקטיבה חדשה, כי השיטות, עם כל הכבוד להן, עובדה שלא עוזרות בצורה חלקית במקרה הטוב, ולא עוזרות בכלל במקרה הרע. ובעצם אני לא מנסה לחזור על מה שכולם מדברים כל הזמן, אני מנסה לתת פה איזו פרספקטיבה חדשה. עכשיו, יכול להיות שהפרספקטיבה הזאת מוזרה, יכול להיות שהיא נשמעת קונספירטיבית מדי, או בלתי ניתנת להשגה, או כל תיאור אחר. הרעיון הוא שאני מנסה לתת את הפתרון האמיתי לכל המועקות שיש בעולם. זאת אומרת, לא מדובר פה, הפתרון שתכף נגיד אותו הוא לא רק למועקה מסוג אחד, אלא לכל סוגי המועקות שיש בעולם. ואם אני אחדד את זה עוד יותר, זה פתרון לא רק למועקות, זה פתרון למועקות, זה פתרון לדיכאונות, זה פתרון לכעסים, זה פתרון ללחצים, זה פתרון לכל סוגי התחושות הרעות שיש בעולם. אם אני אחדד את זה עוד יותר, זה פתרון לכל סוגי הרע שיש בעולם. וכשהגדרתי עכשיו את הפתרון שאני הולך לתת, בעצם גם כבר דרכו אפשר להבין מה הפתרון לכל סוגי הרע שיש בעולם. אני רוצה לחדד את זה עוד יותר. מועקה היא רק צורה של תחושה רעה. אוקיי, כשנותנים פתרון למועקה, בעצם נותנים פתרון לביטוי של תחושת רע. אבל מועקה היא רק צורה אחת של תחושת רע. יש בעולם הרבה תחושות רעות. יש תחושה של חרדה, ויש תחושה של חוסר ביטחון עצמי, ויש תחושה של חוסר אהבה עצמית, ויש תחושה של דיכאון, ויש תחושה של הלקאה עצמית. יש הרבה תחושות. והשאלה הנשאלת היא, זה מה בעצם אפשר לעשות כדי להתמודד עם כל סוגי התחושות הרעות שיש בעולם. וכשאנחנו בעצם מגדירים את השאלה בצורה כזאת, ממילא אנחנו מבינים שצריכה להיות פה תשובה אמיתית, זאת אומרת, זו תשובה רצינית שבאמת תיקח את כל סוגי התחושות הרעות שיש בעולם ותעלים אותם. כי אם נצליח למצוא דבר שיעלים את כל סוגי התחושות הרעות שיש בעולם, ממילא אין לנו לא מועקה ולא חרדה ולא פחד ולא כעס ולא שום דבר. אבל אם לא נצליח לפתור את את הרע משורשו, ומלא, זה תמיד יחזור על עצמו, כי פעם יהיה מועקה כזאת, ופעם יהיה מועקה אחרת, ואם לא יהיה מועקה, אז יהיה חרדה, ואם לא יהיה חרדה, יהיה דיכאון, ואם לא יהיה דיכאון, יהיה לחץ, אם לא לחץ, יהיה כעס, ואם לא כעס, יהיה חוסר סיפוק, וכו' וכו'. ואני רוצה לחדד עוד דבר. הסיבה, כל זמן שהאדם לא יצליח למצוא פתרון לתחושת הרע, לעניין של הרע בשורשו, כל זמן שאדם לא צריך לפתור את הרע בשורשו, הוא תמיד הרגיש שחסר לו משהו. בן אדם יכול לעשות את כל הסדנאות בעולם של חשיבה חיובית, את כל הסדנאות בעולם של איך להשתחרר במועקה, את כל הסדנאות של הצלחה, את כל מה שבן אדם רוצה שיעשה. בן אדם יכול להיות האיש המצליחן ביותר בעולם. כל זמן שהאדם לא הצליח למצוא בשורשו את הפתרון לעניין של תפיסת הרע, תמיד הוא ירגיש שחסר לו משהו. ואני אחדד עוד יותר, הסיבה שאנשים מרגישים תחושת מועקה תמידית היא בגלל שהאדם בתוך תוכו משהו באמת רוצה, זה להיפטר מכל הרע שקיים בעולם. כי כל זמן שהאדם חושב שיש רע בעולם, הוא תמיד ירגיש רע. עכשיו, אני לא בא להגיד שהוא ירגיש רק רע, אבל הוא תמיד ירגיש גם רע. הוא ירגיש תמיד רע. למה? כי תמיד האדם רוצה משהו יותר טוב, ותמיד האדם לא רוצה שיהיה לו פחות טוב. תמיד, לא משנה מה יקרה, תמיד האדם רוצה עוד משהו, ותמיד האדם לא רוצה לאבד את מה שיש לו. תמיד זה ככה. והסיבה שהאדם תמיד מרגיש רע, ואני אחדד עוד דבר, הסיבה שאנשים בעולם מרגישים מועקה, היא מתוך זה שבתוך תוכן הם מבינים שלא משנה מה שהם עושים, הם תמיד ממשיכים להיות בחוסר אושר. בן אדם עושה הרבה מאמצים כדי להיות מאושר, עובד, מתאמץ, עושה מלא פעולות כדי להיות מאושר, וברגע שבן אדם קולט
פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, שכל מה שהוא עושה אף פעם לא מביא אותו לתחושה של אושר. לא משנה מה שאדם עושה, תמיד הוא יהיה לא מאושר, ותמיד הוא יחפש עוד, ותמיד הוא לא ירגיש סיפוק, ותמיד הוא כמו משוגע יחפש עוד דברים. הדבר הזה הוא זה שמכניס את האדם למועקה, הוא זה שמכניס את האדם לדיכאון. העניין שבן אדם מחפש את האושר ולא מוצא אותו, זה הדיכאון. וכשבן אדם, והרבה פעמים בן אדם שמצליח, הוא דווקא מרגיש את המועקה. והמועקה הכי גדולה מרגיש אותה האדם שמצליח הכי הרבה. כי כשהוא מצליח הכי הרבה, אז הוא מגלה שאין לו שום דבר. כי כל הקונספט של העולם הזה, זה שאתה, אם תצליח, יהיה לך טוב. תצליח, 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 תצליח. ואז הבן אדם מצליח, ואז הוא מגלה שאין לו שום דבר. הצלחתי, הצלחתי, הצלחתי. ומה, ואני מאושר? ואני לא מאושר. ולכן לדוגמה מלא שחקני קולנוע יורדים לסמים ומתאבדים וכל מיני דברים כאלה, כי הם גילו שכל ההצלחה שלהם לא נותן להם כלום. הצלחתי וכולם רוצים להיות כמוני וכולם מעריכים אותי ואוהבים אותי ויש לי כסף ויש לי ככה ויש לי ככה ויש לי ככה, אבל אני עדיין לא מצליח לחוות שביעות רצון מהחיים. והדבר הזה מכניס את האדם למועקה רצינית, ואז הוא לוקח סמים, ואז הוא מחפש ככה, הוא מחפש ככה, אבל מה לעשות שהרצון לא מתמלא. גם בן אדם שלוקח סמים, אז מה, אז אחרי שהוא לוקח סמים הוא מפסיק לרצות לקחת סמים? אז הסמים הפכו אותו למאושר שהוא כבר לא רוצה יותר לקחת סמים? עכשיו הוא רוצה עוד יותר לקחת סמים. זה כמו בן אדם ששותה מים של ים, מי ים מלוכים, שככל שהוא ישתה יותר הוא גם יהיה יותר צמא. אין פה, אין דבר אחר בעולם הזה. ככל שבן אדם משיג, תמיד הוא משיג והוא לא מרוצה, הוא משיג והוא לא מרוצה, הוא משיג והוא לא מרוצה, משיג והוא לא מרוצה. מה שהאדם באמת רוצה זה להפסיק לרצות. ואני מחדד את זה עוד יותר, המועקה המתמדת של כל האנשים בעולם, וכל האנשים בעולם נמצאים במועקה. מה זאת אומרת מועקה? אין אפילו בן אדם אחד בעולם שלא רוצה שום דבר. כל בן אדם רוצה משהו, וגם הרעיון הוא שלא רק שאין אף אחד שלא רוצה שום דבר, אלא גם אם יתנו לאדם את כל מה שהוא רוצה, גם אז הוא ימשיך לרצות. לא משנה מה שיתנו לבן אדם, מה אתה רוצה? בן אדם צריך לשאול, מה בא לי? אוקיי, בוא נחשוב שיש לי את הכל. אוקיי, סיימנו את הרצונות? לא, עכשיו אני רוצה משהו אחר, אין בעיה. בוא תעשה רשימה, נביא לך גם את מה שאתה רוצה. אוקיי, סיימנו? לא רוצה יותר כלום? לא, עכשיו אני רוצה ככה, ואני רוצה ככה, ורוצה ככה. ובן אדם אומר, לא נכון, אם יהיה לי את זה ואת זה ואת זה, אני אפסיק לרצות. אתה לא תפסיק לרצות. אם יהיה לך את כל מה שאתה רוצה, תהיה המלך של העולם, אז מה? אז עכשיו, אתה כבר מפסיק לעשות פעולות? אתה לא עושה יותר שום פעולה? לא, אני עדיין עושה פעולות, אני עדיין רוצה ככה. רגע, אבל למה? אבל אם הכל טוב לך, למה בכלל שאתה עושה פעולות? אם הכל טוב, אז למה בכלל לעשות פעולות? כשבן אדם עושה פעולה, זה כי הוא רוצה לעשות את הפעולה. אז אם הכל טוב לך, למה אתה בכלל עושה פעולות? האם בן אדם מסוגל לדמיין את עצמו שהוא לא עושה יותר שום פעולות, שכל הרצון שלו מתמלא ושהוא לא עושה יותר שום פעולה? מי שיתבונן על הדבר הזה לעומקו, הוא יבין את האמת מאיפה נובעות המועקות שלו. כי התת מודע של האדם, הפנימיות שבאדם, הרגש הפנימי שבאדם שמכוונן לאמת, מפוקס עליה, הוא יודע שיש פה בעיה מאוד רצינית, שלא משנה מה שיתנו לבן אדם, הוא אף פעם לא יהיה מאושר. והשאלה היא, זה מה בעצם עושים? ומי שבעצם רוצה, ואיך בעצם מגלים את התשובה לשאלה הזאת? התשובה לשאלה הזאת היא על ידי זה שהאדם, אוקיי, בוא נלך בהיגיון. בן אדם אומר, אני אף פעם לא מאושר, ובגלל זה אני במועקה. למה בן אדם יכול להיות במועקה? מה בן אדם רוצה יותר מכל? להרגיש טוב, להיות מאושר. כל פעולה שבן אדם עושה בעולם, ככה או ככה, זה תמיד כי הוא רוצה להרגיש טוב. יש הרבה אנשים שמרמים את עצמם שהם לא רוצים להרגיש טוב, שהם עושים דברים לא בשביל עצמם. אין דבר כזה. כל מה שבן אדם עושה בעולם, מכל סוג, מכל פעולה שהיא בעולם, זה אך ורק בשביל עצמו. גם אם בן אדם נדמה לו שהוא עושה בשביל מישהו אחר, הוא תמיד עושה בשביל עצמו. כשבן אדם הולך ברחוב והוא רואה עני ונותן לו צדקה, הוא עושה את זה כי הוא לא רוצה להרגיש רע שהעני הזה אין לו אוכל, אז הוא נותן לו צדקה, אבל הוא עושה את זה בשביל עצמו. כשכל, גם באמא שנותנת לילד שלה אוכל, זה לא בשביל הילד, זה בגלל שהיא לא רוצה, היא תרגיש רע אם הילד יהיה רעב, לכן היא נותנת לו אוכל. ולכן גם לפעמים הילד לא רוצה לאכול, האמא מכריחה אותו לאכול, כי היא בדמיון שלה החליטה שהוא צריך לאכול כדי שהיא לא תרגיש רע. היא בכלל לא עושה את זה בשביל הילד, היא בכלל לא עושה את זה בשבילה, היא לא רוצה להרגיש רע עם עצמה שהילד שלה רעב, ולכן היא אומרת לו, תאכל, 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 אבל אני לא רוצה לאכול, לא, תאכל, תאכל. אבל מה אתה, אבל אם זה בשבילי, אני לא רוצה לאכול, לא, אני אבל רוצה שאתה תאכל, כי אתה עושה את זה בשבילך, לא בשביל הילד שלך. כל מה שאתה עושה בעולם. עכשיו, ואנשים אומרים, מה זאת אומרת? אבל חשבתי שאני עושה בשביל אחרים, אף אחד לא עושה אף פעם בשביל, שום דבר בשביל אף אחד, בן אדם עושה רק בשביל עצמו. והרעיון הוא שהאדם רוצה להרגיש טוב, וברגע שבן אדם רוצה משהו, הוא רוצה למלא את הרצון העצמי שלו, והוא עושה את זה.
וכל מה שאדם עושה בעולם זה אך ורק כדי לגרום לעצמו להרגיש טוב. דהיינו, הדבר הגדול ביותר שהאדם באמת רוצה זה להרגיש טוב. ברגע שבן אדם לא מצליח להרגיש טוב, ממילא הוא נכנס לדיכאון של החיים, מרגיש מועקה, ריקנות, דיכאון קיומי, שרוצה, זה להרגיש טוב. ברגע שבן אדם לא מצליח להרגיש טוב, ממילא הוא נכנס לדיכאון של החיים, מרגיש מועקה, ריקנות, דיכאון קיומי, שעמום, תסכול, לחץ, כעס, מה, כל הצורות כולם נופלות על הראש, וחרדה, ופחד, ומה יהיה, ומה לא יהיה, וכו' וכו'. והכל נובע מכך שהאדם נמצא בלחץ רציני, איך אני אצליח להגיע למצב שבו יהיה לי טוב, ושאני אפסיק לרצות תמיד יותר טוב. ואני רוצה לשאול את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי להפסיק לרצות להרגיש יותר טוב? כי אם אני כל הזמן ממשיך לרצות להרגיש יותר טוב, אז מה העניין? ואם אני תמיד מפחד לאבד את מה שיש לי, אז מה העניין כאן? וכשאנחנו חוקרים את הדבר הזה, בעצם אנחנו צריכים להסתכל פנימה. ולהסתכל פנימה, זה בעצם להבין שהסיבה שהאדם תמיד רוצה להרגיש יותר טוב, היא משום שהוא חושב שיש רע. מה זאת אומרת? איך אני יכול להוכיח בשנייה אחת שהסיבה שהאדם רוצה להרגיש יותר טוב זה רק בגלל שהוא חושב שיש רע? מה הקשר? מאוד פשוט. אם האדם היה חושב שיש רק רע בעולם, או האדם היה חושב שיש רק טוב בעולם, או במילים אחרות, אם האדם לא היה יודע להבדיל בין טוב לרע, האם אז האדם גם היה רוצה שיהיה לו יותר טוב? אי אפשר שאדם ירצה שיהיה לו יותר טוב. ברגע שבן אדם חושב שהכל אחד, שהטוב והרע הם אחד, הוא לא יכול לרצות להרגיש יותר טוב. כי אין יותר טוב, אין פחות טוב, אין יותר טוב. ברגע שבן אדם חושב שהכל אחד, האם הוא יכול לפחד להרגיש פחות טוב? איך אפשר להרגיש פחות טוב? הרי הכל רע באותו מידה, הרי הכל טוב באותו מידה, איך אפשר להרגיש יותר טוב? אין אפשרות להרגיש פחות טוב. הרעיון הוא פשוט. ברגע, אם לא יצויר, וכאן בעצם אני רוצה להסביר את השורש של העניין. לו יצויר שהאדם היה, לא היה מבדיל בין טוב לרע. זאת אומרת, היה אומר, גם הטוב זה טוב וגם הרע זה טוב, או גם הרע זה רע וגם הטוב זה רע. לא משנה, שבן אדם יבחר לו מה שבא לבראש. בא לי להגיד שהכל רע, שיגיד שהכל רע. בא להגיד שהכל טוב, שיגיד שהכל טוב. אין לזה שום משמעות. הרעיון הוא שבן אדם לא ירצה תמיד משהו אחר, ולא יפחד לאבד את מה שיש לו. זה הרעיון. אם בן אדם יעשה כזה דבר, ממלא, הוא לא, הוא ממלא הרצון המתמיד של האדם להרגיש יותר טוב ייעלם. וממלא הפחד המתמיד, כי כל בני האדם בעולם מפחדים. וגם הפסיכולוגים הכי גדולים שנותנים את העצות הכי חכמות לגבי איך לא לפחד, ואל תעשה ככה לפחד, ואל תעשה ככה לפחד, כולם חיים בפחד מתמיד. כי כל זמן שבן אדם חושב שיש רע בעולם, הוא תמיד בתוכה שלו איזה פחד קטן, אולי יקרה לי רע. אולי יקרה לי משהו שאני לא רוצה אותו. וגם כל הטריקים. אפילו בודה לצורך העניין, שאמר שישתחרר מהסבל, גם הוא מפחד לסבול. אם הוא לא היה מפחד לסבול, הוא לא צריך להשתחרר מהסבל. כשהוא אומר, אני משתחרר, אני רוצה, זה השיטה שלי להשתחרר מהסבל, זאת אומרת שהוא מפחד לסבול. הוא עדיין עוד לא הבין שאין הבדל בין טוב לרע. הוא אומר, יש טוב, יש הבדל בין טוב לרע, יש הבדל בין סבל לאושר, ולכן תעשה ככה ותהיה מאושר. דהיינו, הוא עדיין חושב שיש בעולם רע. הוא עדיין חושב שיש בעולם סבל, ואז הוא מלמד אותך איך להשתחרר מהסבל. ועל ידי זה שלא תיקשר לדברים וכו' וכו' וכו'. אבל כל זמן שהאדם חושב שיש דבר אחד הכי קטן בעולם רע, הוא תמיד המשיך להרגיש רע. כי תמיד בתוך תוכלות הפחד, ואולם אחד אני ארגיש רע, ואולי יקרה לי משהו שאני ארגיש רע, ואולי יקרה איזה משהו שאני ארגיש רע. והסיבה שהאדם, וכל זמן גם הפוך, כל זמן שאדם חושב שיכול להיות יותר טוב, הוא תמיד יגיד, אבל אני רוצה יותר טוב, אני רוצה יותר טוב, רוצה יותר טוב, רוצה יותר טוב. כי כל הדברים בעולם שואפים לשלמות. בן אדם יכול להגיד עד מחר שהשלמות לא מעניינת אותו, אבל כל אנשים בעולם רוצים שלמות. אם אנשים היו רוצים שלמות, אז הם היו עוצרים את המרוץ. למה עוצרים את המרוץ? מסיבה פשוטה. כי המרוץ של האדם אחרי העושר, הוא רק בגלל שהאדם רוצה להיות מאושר בשלמות. כי אם האדם היה אומר, בכל מקרה עושר ושלמות לא מעניין אותי, אז מה זה משנה כבר מה רמת העושר שלי? הרי באופן, הרי אם אני אומר שאני רוצה את העושר ושלמות, בסדר, אז מובן למה אני מתאמץ. אבל אם בכל מקרה עושר ושלמות לא מעניין אותי, אז למה להתאמץ? מה זה משנה אם אני מאושר 70% או 10% או 20% או 0% או 99%? מה זה משנה בכלל? הרי ביחס לנקודה אינסופית, כל הנקודות נמצאות באותו מקום. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל נגיד על ציר אינסופי, אז גם לנקודה שנמצאת במספר 1 וגם לנקודה שנמצאת במספר 1000 וגם לנקודה שנמצאת במספר מיליון, הם כולם נמצאות במרחק שווה
ביחס לנקודה שנמצאת במרחק אינסוף. זאת אומרת שביחס לשלמות, כל הדברים טובים באותו מידה. זאת אומרת, אם בכל מקרה אתה לא רוצה שלמות, אז מה זה משנה לך אם זה ככה או ככה? לא, אבל אני רוצה שיהיה יותר. למה אתה רוצה שיהיה יותר? כי בתוך תוכך אתה באמת רוצה את השלמות. אלמלא רצית את השלמות, לא היית רוצה שיהיה יותר. הרצון של האדם שתמיד יהיה יותר טוב נובע מכך שבתוך תוכו האדם רוצה להגיע למצב שבו יש רק טוב. אם האדם בתוך תוכו היה אומר, אין לי בעיה שיש בעולם רע, אז עכשיו סיימנו את המשחק. מה, למה אתה ממשיך כל הזמן לרצות לעשות יותר טוב? מה הסיבה? והראינו שכולם בתוך תוכם רוצים את השלמות, וכל זמן שבן אדם לא יגיע לשלמות, הוא תמיד ימשיך להרגיש רע. והשאלה נשאלת היא, מהי השלמות הזאת? והשלמות הזאת היא די פשוטה, זאת אומרת, ברמת ההגדרה, השלמות הזאת היא די פשוטה. השלמות זה להגיע למצב שבו אין הבדל בין טוב לרע. וכשאני אומר שאין הבדל בין טוב לרע, אני אחדד את זה עוד יותר. כי אם בן אדם חושב שכשאין הבדל בין טוב לרע זה טוב, וכשיש הבדל בין טוב לרע זה רע, או פחות טוב מאשר להגיד שאין הבדל בין טוב לרע, אז עדיין יש אצל אדם הבדל בין טוב לרע. זאת אומרת, בן אדם שאומר, כן, מהיום אני אגיד שהכל טוב. אם אתה תגיד שהכל טוב, אתה עדיין תפחד להגיד שלא הכל טוב. זאת אומרת, אם אתה אומר שהטוב שם, ולא משנה איזה טוב זה יהיה, עדיין זה אומר שאתה חושב שיש רע במקום אחר. להגיד שהכל טוב, פירושו לעשות דבר מפוכו. להגיד, זה טוב להגיד שיש טוב ורע, ואף על פי כן שניהם טובים באותו מידה. אם בן אדם מצליח להגיד זה טוב וזה רע, ואף על פי כן שניהם אחד, שניהם טובים, שניהם רעים, לא משנה, שניהם אחד, אז באמת אין לזה הפך. זאת אומרת, כי אני אומר שגם שניהם אחד, ואני גם אומר ששניהם לא אחד, אז במילה אין לזה הפך. ואז במילה אדם אף פעם לא יכול לפחד. ממה יפחד? לפחד להרגיש שהכל אחד? אני אומר שהכל אחד. לפחד להגיד שלא כל אחד? אני אומר שגם לא כל אחד. אלא מה? שאני אומר ששניהם בו זמנית, שבו זמנית שני הדברים נכונים. ובאמת שני הדברים נכונים בו זמנית. הרעיון הוא שיש פה איזו תפיסת מציאות שהיא נשמעת מורכבת, נשמעת לא מוכרת, נשמעת מוזרה, זה לא משנה. אבל אמרנו שבפועל הקו הכללי הוא שבן אדם צריך להגיע למצב של השתוות, למצב שבו הטוב והרע טובים לו באותו מידה. בדיוק כמו שלדומם או לדבר חסר תודעה, חסר רצון עצמי, בדיוק כמו שעבורו הכל טוב באותו מידה, כך אדם צריך להגיע למצב שהכל משווץ לו באותו מידה. אם העולם הזה הוא ציור, אז אם האדם היה הצייר, אז הכל היה טוב עבורו באותו מידה. עכשיו, אפשר להגיד לא, אבל גם צייר לפעמים אוהב ציור אחד ולא ציור אחר. אבל זה רק צייר שהוא, יש לו יכולת מוגבלת, יש לו רצונות, שהוא רוצה ככה ולא רוצה אחרת. אבל אם האדם היה לו יכולת בלתי מוגבלת לצייר את סך כל סוגי הציורים האפשריים, ומילא כל ציור עבורו היה שווה ערך, כי זה לא משנה, כי מאחר שאפשר לצייר את כל סוגי הציורים האפשריים, ומילא זה לא משנה כבר איזה ציור מציירים. יש בזה עוד דקויות, אבל הרעיון הכללי הוא שבנקודת ההתחלה, שם אין נפרדות, שם אין זה טוב וזה רע. כי עוד אין רצון. הטוב והרע נוצרים כשיש רצון. כשאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אז זה טוב וזה רע. אבל כשאנחנו נמצאים בנקודת ההתחלה שבה הרצון עוד לא קיים, או שבה קיים רצון בלתי מוגדר, או קיים רצון בלתי מוגבל, הוא עוד לא מוגדר, עוד לא מוגבל, המילה מהפרספקטיבה של נקודת ההתחלה, שם זה באמת לא משנה מה קורה, כי אם אין רצון, פשוט תעשה ככה או ככה, זה טוב באותו מידה. והרעיון הוא שהבן אדם צריך לנסות להתחבר לפרספקטיבה של הבחוץ, לפרספקטיבה שבה הכל טוב באותו מידה. והקושי, עכשיו השאלה היא טוב, אז למה כל כך קשה לעשות את זה? מה הסיבה? בן אדם מגיד, טוב, מעכשיו יאללה, הכל טוב באותו מידה, ובזה נגמר הסיפור. הקושי של האדם לעשות את זה נובע מכך שהאדם בשכל שלו לא מסוגל לחשוב ששני דברים זה דבר אחד. האדם בכל החיים שלו חי בפרספקטיבה של נפרדות. אני ולא אני. צד ימין, צד שמאל. לפני ואחרי. ככה וככה. אהבה ושנאה. טוב ורע. ופה אנחנו בעצם אומרים לבן אדם, תקשיב, אתה רוצה באמת להרגיש טוב? אתה עכשיו צריך להגיע למצב של אחדות. ולא רק אחדות שתגיד שהכל טוב, ולא רק אחדות שתגיד שהכל אחד, או שתגיד שהכל רע, זה לא משנה, לא דגש על הטוב, הדגש על האחד. ולא רק מצב שתגיד שהכל אחד, אלא מצב שבו אתה תהיה כל כך בתודעה של אחדות, שאתה תגיד זה נפרד ואחד בו זמנית.
שדמר, איך אני יכול בו זמנית גם להגיד אני לא רוצה, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, וגם להגיד שניהם טובים לי באותו מידה? איך אפשר להגיד כזה דבר? ובשכל האנושי של הבן אדם, בשכל הרגיל, זה לא, בשכל היומיומי, זה לא נתפס הדבר הזה. כי אם זה, ולמה זה גם לא נתפס? וטוב שזה לא נתפס. טוב שזה לא נתפס הדבר הזה. כי אם האדם תמיד היה בתודעה שבה הכל אחד, אז במילה הוא לא היה עושה שום פעולה. כי אם בן אדם באמת שהיה מסתכל ימינה ומסתכל שמאלה, היה רואה מולו את אותו דבר, הוא לא היה הולך לא ימינה ולא שמאלה. מי אמר שזה רע? זה שאלה אחרת. אבל בעיקרון, אם בן אדם כל הזמן היה בתודעה של אחדות מלאה, הוא לא עושה שום פעולה בשום נושא בעולם, כי ממילא אין לו רצון, ממילא אין לו העדפה, ממילא אצלו הכל שווה, אז אין שום פעולה, אין שום השתנות, שום דינמיקה. ולכן זה טוב, וזה גם לא שלמות, כי כשאין שום דינמיקה זה גם לא שלמות. למה זו שאלה אחרת? אבל בעיקרון הוא שהשלמות היא שיש את שני הכוחות, שגם יש את הכוח של החוסר הגדרה, וגם יש את הכוח של ההגדרה, שגם האדם נמצא בתודעה של לא משנה לי מה קורה, וגם בתודעה של כן משנה לי מה קורה, וששני התודעות האלה נמצאות בבת אחת. שגם האדם נמצא בפרספקטיבה של הרצון שלי לא מוגדר, וכל מה שקורה טוב באותו מידה כי הרצון לא מוגדר, אז הכל טוב באותו מידה, וגם האדם נמצא בתודעה של הרצון שלי מאוד מוגדר, ואני מאוד רוצה שיקרה ככה. של ההגדרה, שגם האדם נמצא בתודעה של לא משנה לי מה קורה, וגם בתודעה של כן משנה לי מה קורה, וששני התודעות האלה נמצאות בבת אחת. שגם האדם נמצא בפרספקטיבה של הרצון שלי לא מוגדר, וכל מה שקורה טוב באותו מידה כי הרצון לא מוגדר, אז הכל טוב באותו מידה, וגם האדם נמצא בתודעה של הרצון שלי מאוד מוגדר, ואני מאוד רוצה שיקרה ככה. והשלמות היא שמחברים את שני ההפכים כישות אחת, שאדם נמצא בשתי התודעות, שגם אומר זה טוב וזה רע, וגם מצד שני אומר כל אחד ממש. והדבר הזה הוא כביכול נגד השכל. ועכשיו השאלה היא זה, אוקיי, איך האדם יכול באמת ברמה מעשית להגיע לתפיסת מציאות כזאת? והמזל של האדם, יש מזל, או יש לאדם פה איזה דבר שהוא צריך לסמוך עליו. המזל הוא שלא צריך לשנות שום דבר במציאות. זאת אומרת, האדם, כדי להגיע לתפיסת מציאות כזאת, הוא לא צריך לשנות שום דבר. הדבר היחיד שהאדם צריך לעשות כדי לתפוס את המציאות בצורה כזאת זה להבין שהמציאות היא כבר כזאת. מה זאת אומרת? האדם צריך להסתכל לאמת בעיניים. האדם צריך להסתכל סביבו, לדוגמה, לקחת כמה חפצים סביבו ולשאול את עצמו מה זה הדבר הזה? ממה עשוי הדבר הזה? בוא נלך על הפרספקטיבה של החומר. ממה עשוי הדבר הזה? ממה עשוי הדבר הזה? אם בן אדם מתבונן מספיק לעומק, ממה עשוי הדבר הזה? מה עשוי הדבר הזה? הוא בסוף יגיע, אוקיי, יגיד יש אטומים, ויש אלקטרונים, ויש ככה, ויש ככה, ויש ככה. בסופו של דבר הוא יגיע לנקודה שבה הוא יראה במו עיניו איך הדברים הנפרדים האלה הם ישות אחת ממש. ושאני אומר ישות אחת, אני לא מתכוון להגיד ישות שנמצאת בשני מקומות נפרדים. אני מתכוון לשני מקומות נפרדים. אני מתכוון להגיד שגם אין שני מקומות נפרדים. בן אדם מגיע לזה תפיסה כזאת שבה גם אין מקום ואין זמן, שבה כל אחד ממש. עכשיו, התפיסה הזאת שבה כל אחד ממש, היא ממש נמצאת בו זמנית במקביל לנפרדות. זאת אומרת, שבן אדם רואה מולו שני מקומות, מצד האמת שני המקומות האלה, לא שהם נמצאים במקום אחד, אלא שאין שום מקום כלל. מצד האמת, כל המקום כולו. כמו נגיד שבן אדם ישן, אז כל המקום שנמצא בתוך החלום, לא קיים בשום מקום. יש אולי איזו נקודה אחת קטנה בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום, ששם נמצא כל המקום כולו שנמצא בתוך החלום. אבל מצד הבחוץ, אין מקום בכלל. האירועים האלה לא קרו, לא התרחשו, הישויות שבתוך החלום לא קיימות. והכל נמצא במקסימום באיזו נקודה אחת כישות אחת. זאת אומרת, כשבן אדם חולם חלום, בתוך החלום שלו רואה מלא דברים שונים, כל הדברים השונים האלה הם ישות אחת ממש, מהפרספקטיבה שמחוץ לחלום הם ישות אחת ממש. והפרספקטיבה של החלום, והפרספקטיבה שמחוץ לחלום הם קיימות בו זמנית, כי שתי הפרספקטיבות קיימות בו זמנית. וכל הדברים הנפרדים שבעולם הם בו זמנית נמצאים גם באחדות אחת, באחדות אחת מלאה. ושני הדברים האלה קיימים בו זמנית. ואני אחדד עוד דבר. נגיד, בן אדם צריך להסתכל לתוך עצמו, לשאול את עצמו, למה אני רוצה את הרצונות שלי? מאיפה באים הרצונות שלי? בן אדם שיעשה את השאלה הזאת מספיק פעמים, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, הוא בסוף יגיע להבנה שהרצונות שלו מגיעים מהנקודה שבה אין הבדל בין הוא רוצה ללא רוצה, שבה עוד אין רצון, ולא רק שאין רצון, אלא שגם אין בכלל הבדל בין רוצה, בין רצון ללא רצון. אין הבדל בין יש רצון לבין אין רצון, כי שם גם היש ואין הם ישות אחת.
וברגע שבן אדם מתבונן על הדברים האלה לעומקם, על ידי זה בסופו של דבר הוא מגיע לתפיסת מציאות כזו שבה הוא רואה את האחדות בכל דבר. וכשבן אדם רואה את האחדות בכל דבר, דהיינו הוא רואה במו עיניו איך כל הנפרדות הזאת היא אחת ממש, בו זמנית, למרות שהיא גם נפרדת ממש, על ידי זה האדם גם ברמה הרגשית מסוגל להיות בדיוק כמו המציאות, להיות בתודעה של המציאות עצמה. הוא מסוגל להגיד גם אני רוצה את הדבר הזה ולא רוצה את הדבר הזה, וגם בו זמנית להגיד שהכל אחד. וזאת השלמות, כששני ההפכים מתחברים, שגם אני רוצה ולא רוצה, וגם בו זמנית את שניהם בעיניי זה אחד מוחלט ממש. וכשיש לבן אדם את התפיסה הזאת, אז הוא מאושר באמת, ואז נעלמים לו המועקות ונעלמים לו החרדות, הפחדים והכעסים. ולא שזה נעלם לו לגמרי, כי כל זמן שאתה רוצה משהו, אתה תמיד תפחד שלא יהיה לך את הדבר הזה, ותמיד יכול להיות לך מועקה מכך שאין לך את הדבר הזה, ואתה תמיד יכול להיות בחרדה מכך שאין לך את הדבר הזה. אבל בפרספקטיבה הפנימית ביותר, אין הבדל בין חרדה ללא חרדה. אין הבדל בין מועקה לשלוות נפש. אין הבדל. זאת אומרת, בן אדם יהיה בתודעה של הנפרדות, של את זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, אבל אף על פי כן, בתוך תוכו הוא יחווה את זה בנקודה כזאת שבה אין שום הבדל. והעניין הזה הוא עמוק וצריך להתבונן בו ועוד נרחיב עליו. אבל הקו הכללי הוא פשוט. הסיבה שאדם נמצא במועקה בחיים, והחוסר עושר המתמיד של האדם בחיים, נובע מכך שהאדם בתוך תוכו רוצה לחוות את האחדות, רוצה לקבל פטור מהמחשבה שאומרת לו תרצה יותר, רוצה לקבל פטור מהמחשבה שאומרת לו תפחד שלא יהיה לך פחות. וברגע שבן אדם מגיע למתבונן על המציאות ומסתכל על המציאות בעיניים, אומר מה האמת, וקולט שמצד האמת באמת כל הדברים הנפרדים האלה מצד האמת הם ממש כרגע דבר אחד ממש, ואף על פי כן נפרדים ממש, אחרי שבן אדם מבין את זה, גם הרמה הרגשית, גם השכל של האדם, גם התפיסה של האדם, הכל משתנה, ואז האדם מרגיש טוב באמת. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.